מתפוצץ, אתה מתחזק, מתחזק ועולה ועולה, וזה מה שהשם רוצה לראות. השם רוצה לראות שתצליח, רוצה לראות את הצלוחה, רוצה לראות את, את הסייעתא דשמיא שאתה ממשיך על עצמך, שתהיה כלי ראוי לקבל את השפיעות הטובה שהשם רוצה לתת לך. ואיזה השם נזכה לשנות טובה ברכס, כל הבוכס, כל האישיות, רפיאס, מכל העניינים, בגשמיס, בלוכניס, בגזין, פרנוס הנחס, מלכות שמיים, מלכות בית דין, בית המקדש, ביקשיס השם לקיים את דבר מלכום, נזכה למשיח אמס, ותרח מחסים ומדוי למנהיג מהעניינים.